שמעתם על משבר המזון העולמי, הצפוי בשנים הקרובות? המערכת שאני פיתחתי פותרת בדיוק את זה, והופכת את דילול סרטני המים לאוטומטי וחכם בפיקוח של בינה מלאכותית. המטרה שלנו היא לספק לחקלאים מידע מדויק ואיכותי על תהליך וקצב הגידול של הסרטנים. אנחנו מצליחים להגדיל את התפוקה החקלאית בעשרות אחוזים, במקביל לחיסכון בכוח האדם החקלאי ולהוזלת מחירי הסרטנים לצרכן. אז איך עשינו את כל זה? בשני חלקים עיקריים. החלק הראשון היה לבנות מערכת צילום רציף של מכלי גידול לסרטנים. החלק השני היה לבנות תוכנת בינה מלאכותית לעיבוד התמונות מהמצלמה. לאחר סיום שלב הפיילוט של המוצר, עברנו ליישום תעשייתי בחברת הסטארט-אפ אנסוטיק מבאר שבע. המוצר הזה ימכר בעתיד לחוות גידול נוספות של הסרטן, יותאם לגידולים חקלאיים נוספים, ואף יהווה בסיס לפיתוח מערכת גידול אוטונומית לחלוטין ללא מגע יד אדם. אני מאמין שבדרך זו אנחנו נוכל להפוך את הגידולים החקלאיים לטובים יותר, זולים יותר ובכמויות גידול גדולות הרבה יותר.